בסביבה פועלים כל העת לאתר עוד נתיבי הברחה משטח מצרים לתוך רפיח. כמובן עושים מאמץ לאיתור תשתיות טרור, לרבות משגרי רקטות. הלחימה ברצועה עולה שלב לאחר כ8 חודשים במערכת... ביום שני, בערך בשעה 10:30, אני מקבל שיחת טלפון בפלאפון. כתוב על הצג, איש קשר חרבות ברזל. חשבתי לתומי, רוצים תרומות למלחמה, ואז הבן אדם מבקש, פונה אליי, אומר לי, בני, אתה בני שוהם? אמרתי, כן, אני מבקש תעצור בצד, אני צריך להגיד לך מה, אני שומע שאתה בנסיעה, אני מבקש תעצור בצד, אני צריך להגיד לך משהו. אז אני עוצר בצד, הייתי בדיוק בנסיעה לכיוון האזור תעשייה. הוא אומר לי, הבן שלך שמואל נפצע בעזה, אנחנו בדרך אליכם. אמרתי לו, בסדר. שאלתי אותו אם הוא הודיע כבר לאשתי, אז הוא אמר, לא, תודיע לה אתה. בני הגיע הביתה במשך הבוקר שבדרך כלל לא בבית, והוא אמר לי, בואי רגע לחדר, והוא סיפר לי ששמואל נפצע בעזה, ואנחנו צריכים לארוז תיק ולנסוע. אז שאלתי אותו, מה קרה, מה זה? הוא אומר, לא ידעו פרטים להגיד לנו, אבל עוד מעט באים לאסוף אותנו. אז מיד בראש חשבתי, באים לאסוף אותנו, אבל הוא נפצע, אז למה באים לאסוף אותנו? אמרתי, אולי עושים לנו את זה בהדרגה, משהו... חס וחלילה. אחרי ממש כמה דקות הגיעו 2 קצינים הביתה ואמרו, תארזו תיק, אנחנו הולכים לכמה ימים לבית חולים, סורוקה, באר שבע. אמרתי, מה זה הולכים לכמה ימים? לא, תבוא אתה ואשתך. אמרתי, תקשיבו, אני צריך להבין, האם שמואל פצוע אנוש ואוטוטו הוא עוזב אותנו, או שהוא פצוע ואני צריך, כאילו, אוקיי, הולכים לבקר חולה בבית חולים, כאילו, אני השתמשתי אפילו בלשון יותר חריפה, האם הוא הולך להחזיר את נשמתו לבורא או שהוא פצוע. ואז הוא אמר, טוב, אמרו לארוז ל3 ימים. אמרתי, טוב, 3 ימים, אז כנראה שהוא כן נפצע. ובדרך לא ידענו בעצם לקראת מה אנחנו הולכים. אמרתי, אני צריך תשובה. כאילו זה להתארגן, זה לא, יש פה ברוך השם משפחה גדולה וצריך להתארגן. אז אחרי כמה דקות הוא חוזר עם הטלפון, היה רופא בכיר מסורוקה, נותן לי את השופרת, הרופא אומר, תקשיב בני, הוא פצוע קשה, הוא עבר כמה ניתוחים, אבל הוא לא בסכנת חיים. זה הרגיע אותי. על אף הפציעה הקשה, נסענו רק שנינו, ובאמת מהלך היום התחלנו לעדכן את הילדים על הפציעה. כשהגענו לבית חולים, לקחו אותנו שהרופא יסביר מה קורה, אז הוא דווקא הרגיע אותנו, אמר, יש איזה רסיס אחד ברגל, היד כנראה שבורה, ואנחנו מטפלים בו עכשיו. הצבא עטף אותנו גם שמה, וישבנו שמה מחוץ לחדר ניתוח. הוא היה מנותח עד השעה 4 בצהריים, לנו הודיעו באזור 10-11 בבוקר. התחיל גם להתבהר מה המצב שברוך השם הגוף שלם. אחר כך הגיעו מהצבא גם קצת חברים שנפצעו איתו ביחד, והם סיפרו בעצם שהם חשבו בעצם שהם לא הולכים לראות את שמואל עוד פעם. הוא קיבל מנות דם
כבר במקום ממש נתנו לו טיפול טוב, והוא הגיע מאוד מהר לבית חולים, שזה מה שהציל לו את החיים, ברוך השם. כששמואל היה מאושפז, אז קודם כל שהוא התעורר, הוא לא התעורר בהרדמה, הוא היה מורדם, אבל כנראה זה לא השפיע לגמרי. הוא התעורר קצת, ובפעם הראשונה אמרתי לו שנפצע בעזה, ונרדם עוד פעם. בפעם השנייה שהתעורר, אז אמרתי לו, שמואל, אנחנו כאן, אתה יודע, אתה נפצעת, אז זה עושה לי כזה, אז אמרתי, ברוך השם, הראש שלו עובד, הכל בסדר, זה שמואל שלנו. וזה ככה, היה איזה משהו קטן, אבל זה הרגיע אותנו, כן, שהראש פועל. בשוש מלך המשיח בו אוי אוי מידל גג בייס המקדש משמיע לישראל ואוי מי בשוש מלך המשיח בו בשוש מלך המשיח בו אוי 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 מידל גג בייס המקדש משמיע לישראל ואוי מי הנובי הגיע הזמן הגיע הזמן גאולתכם ואם אין אתם מאמינים ואם אין אתם מאמינים ואור באורי ועכשיו כשהכל בורח בין האצבעות ועכשיו כשכל חלום שבא הוא בלהות אני יודע זה מאבק גם בלימוד עכשיו הצלחה בלימוד מה דיברנו עכשיו? היה הצלחה פגשנו החלקות שלו ואת הכוחות והוא שולח את מלאכיו הטובים. אני כאן רק מבקש פרק תהילים לומר איתך ובעזרת השם אנחנו לחיים ולשלום. לא להתייאש מהנפילה קם ומתחיל מההתחלה להחזיק חזק. דבר ראשון התעוררתי, קלטתי שאני לא זוכר כלום, אז בעיקר חיפשתי את הסיפור, מישהו שיספר לי מה קרה, מה היה, חבר מהצמד שלי, מהמחלקה. החוליה האחרונה בעצם, מהצמד האחרון, שזה שמואל ואורי חדד, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו, נראה לי אורי חדד ואיזמי. אמרתי לחוליה של איזמי, ואז שמואל שאל את איזמי לחתוך את הדו-גידי, אז איזמי יצא ובא לשאול אותי את זה. ושטרן יצא כדי לשאול אותי אם הכוונה שנחפה על הפיר מתוך הבית או שנחפה על הפיר מחוץ לבית. שניהם יצאו החוצה ואז היה את הפיצוץ. מסקנה לשאול שאלות. זה מסקנה של שמואל. ואז היה את הפיצוץ. ואז הפיצוץ כולם בעצם נקברו, כל הבית אף. לא נשאר, היה קירות בבית וקירות חיצוניים, לא נשאר כלום. נשאר הקיר שמאחוריו הקיר האחרון של החדר מדרגות, שזה קירות כפולים. תמיד, אז זה בעצם הקיר היחיד שנשאר. כולם שכבו בחוץ עם שתי קירות מעליהם. כולם עפו החוצה מהבית. חוץ ממני שנשארתי לעמוד מחוץ לבית, עמדתי לבד. התחלתי, באופן פילי לגמרי, התחלתי בעצם לפנות שם את כל ההריסות, מי שהיה לידי, שהתחלתי מלוי ואייזמן, שהם קרובים לגמרי. מהר מאוד הגיעו כל החבר'ה של הכוח סמל ואילי וזה, אילי תפס את איזמי, ואיזמי אמר לו איפה שמואל, אז ככה צעק, חפשו את שמואל. ראינו את חדד בחדר הראשון, ואז הטנק שהיה מהצד, הוא אמר לנו שהוא מזהה לוחם בצד. עכשיו הוא אומר שהוא ראה אותך זוחל
זה מגיע למדרגות, כאילו שלא היית למדרגות, זחלת. עכשיו, אני כשראיתי אותך, אחרי זה גם אמרתי לחיים, אמרתי לו, לא נראה לי הוא זחל, הוא אמר, הוא זחל בוודאות. אז אני עכשיו הגעתי, פתחתי כאילו את הזיג על המדרגות, אני רואה אותך, ואמרתי לעצמי שאני לא רוצה שתזכור, עכשיו שאתה לא זוכר כלום, זה פחות משנה, אבל שלא רציתי שתזכור, שתראה את המבט שלי איך אני רואה אותך, כי זה היה נראה, לא יודע אם ראיתם אותו, לאבי אמר לי ש... זה היה נראה קשה, בסדר? ואז כאילו, זה מלא בדם, מה היה חשוב לך? שני דברים. אתה מצביע בימינה, נביא קסדה ונשק, הקסדה והנשק. אז לקחנו את הקסדה והנשק שם, הקסדה לא יודע אם... יש לי תמונה של הקסדה, יצילה לך את החיים. יש לך ככה בקסדה, בסדר, חטפת כאילו מכה בתוך הקסדה, ואז אמרתי לסגי, סגי הייתי, אמרתי לסגי, תקשיב, אני הזזתי לך טיפת הרגל, הייתה תקועה בין מלא ברזלים, הזזתי לך טיפת הרגל, צרחת. אמרתי לסגי, תקשיב, הוא הולך לצרוח, אנחנו נרים אותו ונוציא אותו, תן לו לעשות. ואז כשהרמנו אותך, אז הרגליים זה היה נראה שזה לא הולך למקום טוב, אם אנחנו נשאר עם להרים אותך ככה, אז אמרתי לסגי, יאללה, תביא אלונקה, הבאנו אלונקה, ורצינו אותך בעצם אלונקה כדי שתישאר שלם ומחובר, ואז משם התחילה הפרמדיקית בעצם את הטיפול עליך, יש לו עליך חלפנית, מה שנקרא, הייתה כאילו עבדה, היא מהר מאוד הבינה שצריך כאילו שיהיה לך מחסור בדם, והכינו פלזמה לזה, וממש, לפחות מה שהבנו מהקר הרפואי וזה, אז ממש הציל לך את החיים. הטיפול לך לאורך זמן, זה שלא נשברו בטיפול, ממש כל הנסיעה על האמרים, טובסקי אמר, ירדנו, נסענו, תמיד נוסעים בטיל, בטיולים, נסעו על איזה 20 קמ"ש כל הדרך, כדי שתוכל לטפל לך תוך כדי, והכניסו עוד מנות דם, והכינו כבר את המסוקים, ואת האיתנים של החטיבה וכו', ואז הכל הגיע, ובאמת הכל היה מוכן. אני מאוד הפינוי שלכם, וואלה, זה נס מטורף. וואו. שאני יודע לפחות איך הגעתי, כאילו, אבל לא יודע. זהו, אחרי שהוא יצא מהניתוח הראשון, הוא אמר, טוב, רגל ימין הוציאו רסיס ליד הברך, אבל רגל שמאל, הוא אמר, מרוסקת, או לא יודע בדיוק, אבל המצב לא טוב. אחר כך אמרו גם יד שמאל שבורה, כמה שברים, לא יודעים בדיוק מה. ואז יצאו מהניתוח ואמרו שנכנס לו רסיס בצוואר. והם בודקים עכשיו מה, הם אמרו, יכול להיות שזה פגע בעמוד השדרה. יש לי ברגל, עשו לי שחזור של רצועה אחת ועוד רצועה אחת שהיא קצת רופפת, אז הברך לא יציבה. אז צריך לחזק שרירים כאילו שחפו עליה, שזה אחד מהדברים שאני אעשה בשיקום. המרפק שלי הוא, בגלל הפלטינות ששברתי את כל היד מסביב, את כל העצמות, אז הוא קצת קשיח, אז אני לא מגיע לסוף הטווחים. אין לי אישור מלא וכיפוף. אצבע ביד ימין היא לא מתקפלת, כאילו היא מקובעת, גם כואבת הרבה פעמים. צפצוף באוזן, כוויות, בגדול. כל הזמן הזה בעצם אנחנו בתפילות, כי הקדוש ברוך הוא היחיד בסופו של דבר שיכול לרפא. אחרי איזה שעתיים יצאו ואמרו שזה פספס ממש בטיפת עמוד השדרה, אבל זה פגע בנוזל שמסביב, שזה גם מסוכן. הוא עבר המון ניתוחים, בידיים, ברגליים, בצוואר, עשו לו אחרי זה ניתוח נוסף בעיניים, לראות שאין רסיסים. אז יצאה אחות והעבירו אותו בעצם ממקום אחד של ניתוח לניתוח הבא, ואז יכולנו לראות אותו. הייתה אחות שיצאה ואמרה לי, בואי, את רוצה לנשק אותו? היא אמרה, רגע, תנו לאמא לבוא, היא הייתה כל כך אנושית. אחר כך יותר מאוחר ביום ראיתי אותה, אז ניגשתי אליי ואמרתי לה, תודה רבה, והיא ככה חיבקה אותי, וגם לה ירדו דמעות, אמרתי, זה רק להגיד תודה לצוות הרפואי. אחר כך הרופא יצא מנתח, הסביר לנו מה בצוואר, והוא הביא לי קופסה עם הרסי, חתיכה של עץ, יש לי אותה, שומרים אותה להודות על כל הניסים. סך הכל, כל פעם התקנו אותנו, יצא רופא על כל ניתוח שהוא מסיים, התקנו אותנו שברוך השם הניתוח עבר בהצלחה.
זהו, שמואל היה בטיפול נמרץ 7 ימים. כבר אחרי 4-5 ימים הוא היה בערני ובהכרה מלאה, הוא פשוט לא הבין מה הוא עושה בטיפול נמרץ. זאת אומרת, טיפול נמרץ זה אנשים שלא מתקשרים עם הסביבה. אני ער, תוציאו אותי פה, אני צריך לראות את השמש. אני פה כלוא ב4 קירות. לקח הרבה זמן לשכנע את הרופאים שבאמת המצב שלו מיוחד, על אף הפציעה הקשה, שקשה לבן אדם להיות בתוך חדר כל כך הרבה זמן. באמת הרופא זרם איתנו. ביום למחרת הבקשה יצאנו החוצה עם צוות שלם של אחיות ורופא, וכולנו מאחוריו, הלכנו להיות איזה שעה בחוץ. חבר אמר לי, בני, תקשיב, אתה לא יודע כמה זמן שמואל יהיה פצוע, אז תעשה וואטסאפ שלך ושל אשתך ותתעדו שם את כל התמונות של הפציעה. כל פעם שמישהו בא לבקר, כל פעם שמישהו מברך אותו, תצלמו. בבית חולים אבא ואמא כל הזמן היו איתי. עוד בסוף זה גם משהו שגיליתי בפציעה, כאילו שהביקורים כאילו ממש כאילו החיו אותי. יחס כאילו אומרים שביקור חולים זה לוקח 1/60 מהכאב של החולה, אז אני הרגשתי שזה הרבה יותר אפילו מזה. וזה כן, כל מי שכאילו בא לבקר, את רוב מי שבא לבקר אותי אני לא זוכר, אבל זה היה, הביקורים שלהם זה היה השיא שלנו. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה. תעשה שלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא אבדה האמונה. עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל חי. אור ארצי נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו, מסביב ברזל של חרבות. ויונה תפרוס כנפיים, התקווה בת שנות 2000, עוד נצא לשיר ברחובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה. תעשה שלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא אבדה האמונה. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? נתן לנו את הידע איך לרפא אנשים. שמואל בתפילות, באהבה, אנחנו מרגישים שאתה שליח של כולנו. אין מילים בפינו להודות על הזכות הגדולה הזאת, על ההקרבה הגדולה הזאת שעשית בשבילנו, בשביל כל עם ישראל, אבל אנחנו מרגישים שאתה היית שליח אישי שלנו בדבר הזה, והדבר הזה הולך ללוות אותנו כל החיים, להכיר את התודה הזאת אליך, להכיר את התודה הזאת לך אישית וגם לכל המשפחה. בעזרת השם, השם ישלח לך רפואה שלמה, תחזור ללכת כמו כל אחד, לרוץ, ותתרוץ ובני בית בעזרת השם.
ושמואל עם הכוחות שלו, שתמיד ידענו שיש לו את הכוחות, אבל כולם אמרו לנו זה תהליך, לאט לאט, צעד צעד, ואיך ששמואל התעורר אמר, מה לאט לאט, מהר מהר, והוכיח את עצמו, כל השיקום שלו באמת בצורה כזאת ניסית ופילית, ומהר מהר כמו שהוא רצה. הוא אומר שזה לאט, אבל אם נסתכל על האחרים זה מאוד מהר. מההתחלה אמרו שיקום ארוך, אבל ככל שאתה מתקדם אתה מבין כמה ארוך. הרבה בפיזיותרפיה זה יותר כושר, שעובדים יותר על שרירים ברגל, גם ביד קצת, בעיקר ברגל לפצות על כל שהיא תהיה יותר יציבה בערך. בריפוי בעיסוק יותר עובדים על טווחים של היד ושל האצבע וצלקות, כי הם גם יכולים להגביל בתנועת צלקות. חייל מותק למקקה עליך הצבא פה לבית חושבים לך כובשים שלום שמולי אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. תעשה לו נשיקה. לא מפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. אחלה חטיבה, יודעת להילחם. עשה את העבודה. כן, בטח. בעזרת השם כולם משתחררים בקרוב. באמת שנפצעתי, זה מגיע איתך כוחות, כאילו זה היה התחושה שלי לפחות. עם המשבר מגיע הכוח, לא יודע. התפילה מאוד עוזרת. זה מה שבעצם עוזר ונותן גם כוח, כי אנחנו יודעים שזה לא לחינם. אנחנו יודעים ששמואל הלך לצבא ועושה מה שהוא צריך לעשות, וכל החיילים עושים מה שהם צריכים ומוטל עליהם. ואנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא מנהל בסופו של דבר את העניינים, וזה תהליך, אבל בעזרת השם. כן, זה שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא זה שמוביל הכל בעצם, אז אנחנו מרגישים שהתפילה בעצם, כל מילה שאנחנו אומרים היא הכלי שלנו בעצם, ולשם אנחנו פונים, וגם הדיבורים שלנו, זה שאנחנו כל הזמן אומרים תודה על מה שיש ותודה על המצב ועל ההתקדמות, זה הדרך שלנו. שאני בעצם זה, להודות על מה שיש, על מה שזכיתי להישאר בחיים. זה, ברוך השם, הפציעות בסדר, הן קטנות ביחס למה איכשהו הכלתי את זה, אני לא יודע איך, אבל כאילו זה עבר חלק יחסית. במהלך ממש היום הראשון הזה, כשמודיעים בשורה כל כך קשה, יש לך כל מיני מחשבות ותהיות, כאילו מה הניסיון הזה, מה זה בעצם, כאילו למה אנחנו צריכים עוד ניסיונות בתקופה הזאת, ובעצם אנחנו מתמלאים אמונה שברגע שהקדוש ברוך הוא שם אותנו בניסיון, אנחנו בעזרת השם נעבור אותו
באמת, אני רוצה גם בזמן הזה להגיד תודה לכולם, למשפחה, חברים, כל השכנים שהיו איתנו, גם בתהילים וגם בסיוע בבית. כמעט חודש לא היינו בבית. זה באמת מעטפת גדולה של אנשים שהיו מעורבים, אנשים שאנחנו לא מכירים בכלל, שהתפללו בקהילות שלמות שאמרו תהילים לרפואתו. תודה רבה לכולם. הצוות הרפואי ממש מדהים. היכולת הזאת, הם צריכים לעשות כאילו נתק, אבל הם גם עוברים כל כך הרבה וראו כל כך הרבה בשנה החולפת, והם עדיין כל כך רגישים, וזה ממש מדהים להודות להם, כל הלב. כמובן שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הנס הגדול שקרה לנו, ששמואל איתנו, גם הרופאים בטיפול נמרץ אמרו, עברו דרכי פה 3,000 פצועים, וברגע שלא נפצעו איברים פנימיים והראש בסדר, אתם צריכים להגיד תודה. לא משנה אם הבן כרגע עם צלקות ולא נראה 100%, אבל קיבלתם את הבן שלכם במתנה. אז תודה רבה. מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי השם הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. כי טוב השם לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו.